אז הגעתי לצרפת. חתנתי שמה, התגיירתי שמה, למדתי הכל שמה, ובוא נגיד שהנושא של המלחמה ושל העצמאות מאוד מדברים אליי וגם לתלמידים. כי יש בנו בישיבה אלו שהיו אנשי מלחמה באפריקה, התגיירו, באו לפה, אלו שגם נבלו להם הרבה אנשים. אז ברשותכם, ברשות הרבנים החכמים, וגם בשבילם, אני מדבר על נושא אחד ונסביר מה עושים בבית מדרשנו בצנה קדישה. אפשר להגיד שבחיים יש בן לכל דבר. כמו שכתב שהוא מאמין בחוכמתו, יש זמן לעצבות, יש זמן לבחיות, יש גם זמן לשמוח. אבל הכי קשה הוא לדעת איך לעבור מאחד לשני, מעצבות לשמחה. כי לדעת לטפל בשלב הזה נותן סימנים אמיתיים על המעלת רוחני של הבן אדם או של האדם או של העם שנמצא בו. וזה בדיוק המצב איפה אנחנו עומדים עכשיו, בשעות האלו ובדקות האלו, בין יום הזיכרון, בין יום העצמאות. וזה מראה איך העם שלנו, העם היהודי, הוא ראשית והחי לכל האומות העולם. כי התורה, המסורת והמוסר שלנו הם הדרך ארץ שאנחנו הולכים בה. כתב הרב חיים ויטל בשערי קדושה, שכדי לטפל בצורה נכונה על השלב הזה בין העצבות ובין השמחה, הוא תלוי לשתי דברים. קודם כל, הבן אדם צריך להיות תמיד שמח בחלקו, לא משנה מה קורה לו בחיים. וזה סוד יום העצמאות. כי אנחנו שילמנו מחירים כבדים כשהקרובים לא חזרו מהמלחמות, וכשהשנאה מבוססת על החוסר דעת בנה טרור. ותמיד המילים ברוך דיין האמת יוצאים מפינו. זה הכוח המיוחד שיש בנו, ובזכות הענווה הזאת יש לנו אפשרות להידבק ולקבל את השמחה של העצמאות. הדבר השני שעוזר בתיקון של המעבר הזה בין העצבות לשמחה, הוא תלוי בקדושת של בן אדם ושל כל העם. וזה סוד של יום הזיכרון. כתב הרב בן איש חי בהלכות נטילת ידיים, שאסור לנגב ידיו על בגדיו, כי זה מביא שחירה. הנה, נגד שחירה עומדת הזיכרון, עומד הזיכרון. והנה, זה צריך לדעת שלהצליח לחיות ולהקים שנה אחרי שנה יום הזיכרון, זה לא דבר מובן מאליו. כי זה מהשורש הרוחני, הזאת, שנמצא במקום האחדות גמור למעלה, שמבדיל אותנו לאומות עולם, שיש בנו כוח להיות בזיכרון. זיכרון שחסר מאוד במדינות אפריקאיות. בעיקרון, המילים אלו הם הזהות של בית מדרשנו, רוצינה קדישה, שקראנו אותה על שמותיו של רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר הקדוש. אנחנו רוצים לבנות חכמים, מתוקנים, מתוקים, מבוסמים, ברמה גבוהה, במידות טובות, בלימוד כל הפרדס, על פי סוד, וגם בתורה לשמה. ככה יהיה לכל אחד כוח להבין הסוד הגדול הזה, איך עוברים מהעצבות לשמחה. תודה רבה.